ירושלים היא למעלה ושל מעלה. הבית של החשובים, שרים, חברי כנסת, שופטים, סופרים ועוד ועוד. אנחנו מספרים את סיפורה של רחביה בלילה, כשהחשובים והנחשבים כבר ישנים. ערב רחביה ממוצע מתחיל כך, השיירה מפירת השלווה. ראש הממשלה עובר את רחוב עזה בדרך לבית בבלפור. גלידה לחורף, גלידה לקיץ. כן, הגלידה המפורסמת. כל הטעמים, גם פיסטוק. תגיד, אנשים מפורסמים, איזה אנשים מפורסמים פה? אתה יודע. כן, אה? כבר לא מזכירים כאן שמות כדי שלא לאבד קליינטים. ואז כל הסיפור שעשו להם כבר לא... יש אחרים שקונים? יש. אנחנו לא רוצים שהם יפסיקו גם לקנות. כיאה לשכונת יוקרה, יש כאן סושי. כיאה לשכונה ירושלמית, הסושי כשר. זה פייק סושי אולי, אבל זה... זה אימא של הפייק סושי. כן, קצת פייק סושי, אבל זה עדיין טעים. הסועדים כאן מדברים על העיר שמאבדת את עוצמתה. עיר בירה, אולי מאוחדת, אבל לגמרי לא מתחזקת. אני חושב שכל ירושלים עוברת איזשהו בעיה. שמה? של אוכלוסייה צעירה שהיא מאפיינים מסוימים שכבר לא נמצאת כאן. אה, הולכת? שהולכת. תראה, כשאני גרתי פה ברחוב אלפסי, היינו שישה דיירים. חמישה היינו חילונים, אחד כיפה סרוגה. היום כולם דתיים. במחזור שלי בתיכון, אנחנו שלושה שנשארו. במחזורים באוניברסיטה, ולמדתי באוניברסיטה העברית, אני היחיד שנשאר. לא מעניין אותם, מזליחים את הגינה, מזליחים את הכל. פה ברחביה? כן, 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 לצערנו. יש פה תופעה של התחרדות ברחביה? לגמרי, לגמרי. ואני קורא לזה מאה שערים החדשה. ממש על הצומת, הקומחייה הכי מפורסמת בעיר. כמה שנים אתה פה? אני מתייחס להורים שלי כבר 40 ומשהו שנה. 74 ההורים שלי כאן. צומת עזה, מתודלה, הארי, לב ליבה של ישראל המדושנת. הזיגמונדים, הקיוסק פאב שכונתי, הכי יקי בעיר. כנראה שהבעלים הראשונים היה, קראו לו זיגמונד. מה שקרה זה שבמשך שנים, לא משנה מי עבד פה עד עצם היום הזה, קראו לו אדון זיגמון. זה לא עניין את אף אחד. גם לך ברור. אמא שלי הייתה גברת זיגמון. ברוקאית. כן. האמת היא שהרחוב הזה הוא שילוב, יש פה כמובן הרבה ממזרח העיר שאוהבים לשבת כאן. רק לפני שבוע היה פה מופע של רפיסטים מרמלה, ממזרח העיר, ומרמלה, רפיסטים ערבים ישראלים וערבים פלסטינים. וכן, הצומת הזה שבחירי ממשלת הימין, כולל ראש הממשלה, חוצים אותו 4 פעמים ביום, הוא, אם תרצו, מעוז השמאל. למשל, קרוסלה. מכאן תצא המהפכה. קרוסלה זה מעוז של המזרח בלב רחביה. יהודים וערבים יושבים פה יחד, ושומעים פריד אל-אטרש ברקע. לא היה מקום ששמעו פריד אל-אטרש ברחביה. אמור זה הייתי מתרגז או שהוא לוקח מרחק, מסתכל ו... הוא בעיקר מאוד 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 זקן. איפה אתה? אני ג'בל מוכבי. ג'בל מוכבי? זאת העבודה המסלבת שלי. מה העבודה האחרת שלך? אני עובד סוציאלי. עובד סוציאלי בג'בל מוכבי? כן. וואה, זה מעבר חד מלהיות עובד סוציאלי ביום, ממלצר וקרוסלה. אז למה אתה הכנסה? כי... תגיד, פוליטיקה מעסיקה אותך? פוליטיקה מעסיקה את כל האנשים. כן. אבל אתה... מתמודד. כן? תקושי. יבוא, חבר'ה. אתה בסדר? אני לא מרחביה. אני מצטערת לבאס לך. לא, מאיפה? ממרכז העיר. באים לרחביה, למה? כי זה אווירה צעירה, סטודנטיאלית, שקטה, אליטיסטית. אליטיסטית. קונים עוד מיש? כן. כל הזמן אומרים שהפסיקו לקנוע, אבל כל הזמן יש לה פחות. חנות הספרים היא הדבר הכי טבעי כאן. להיט ורחביה. להיט ורחביה. עכשיו אישי גורו, זוכה פרס נובל. עכשיו כמובן אמיל אג'ר ורומן גארי. גם צעירים וגם בוגרים? כן, כן. סטודנטים ופנסיונרים. לקראת השעות המאוחרות יותר, לפני המבלים הצעירים,
הנה ביקור בעוד אחד מהסמלים. אתה שם לב למלפונים, ארוזים, עגבניות יפות. אנשים באים, זה מה שהם רוצים, נכון? משהו... רוצים איכות. איכות. באים לפה בשביל האיכות. כל טוב, אולי יום טוב לשעבר, עניין בלתי פתור. זה קורית אלמוג, זה נראה לי כמו בים סוף. כן. מתחת למים, נכון? כן, בלתי. אוכלים את זה גם? בטח. כל שסק מלמיליאן נוסח רחביה. הרבה אנשים התבגרו פה במשך השנים, הרבה נפטרו. הרבה עזרו לתל אביב, לאזור קיסריה עם הילדים. מה שנשאר פה זה כמה סגנים ורובם סטודנטים. תראה איזה פלפלים יפים. הכל יש פה, אורי. אני רואה. עוד משהו, אורי? לא, אחלה. אה? שתו קפה? ועכשיו למעוז הבילויים, החלק העליון המזרחי של רחוב עזה. עלינו ממעוז. מתי? לפני 8 שנים. תנופת מסעדות, ברים, פאבים. מרגיש קצת תל אביב פה, ולכן, כן. כבר הרבה זמן אומר שרחוב עזה זה הדבר אולי הכי קרוב לשדרות רוטשילד שיש בתל אביב, בירושלים בטוח. אני עובד כל יום בתל אביב, וחוזר לירושלים כי אני חי פה. מאוד אוהב את ירושלים. ונכון שזה מזכיר יש ריח, האנשים, אסף גרנית התרחב לרחביה. זה לא מחנה יהודה, זה בר, יין שכונתי וקטן, ובהחלט מביא לכאן את הנוער. תראה, ירושלים במצב לא טוב בעיניי, מתחדמת, אבל יש עלייה יותר כאילו במקומות האלה, הבוטיקים האלה, כן, אז יש קצת יותר לאן לצאת בשוק, אתה יודע, אבל חייב שינוי, ואנחנו אוהבים את ירושלים ורוצים להישאר בירושלים, אבל... אני חושב שאם אתה מוריד, מסיר ממנה את האוניברסיטה העברית, עד עשה עם קרם וכל ה... המקום הזה, מתחם התחנה, זהו. אין כלום, כן. איך נמשוך לכאן צעירי? אנשים רוצים לפעמים, כמונו, לגור כאן, אבל צריכים ללכת לעבוד במרכז. אז זה בעיית יותר מקומות עבודה, יותר מקומות פתוחים בשבת. בדיוק היום עם אחת מהחברות שאנחנו מלווים, הם מחפשים מקום להישאר בירושלים. בחודשים האחרונים ירושלים חוותה גלי פיטורים מאוד לא נעימים, והם פשוט לא מוצאים מקום בירושלים, והם צריכים לברוח לבית שמש. הנה שי פה מבית הקרם. אתה מצלם את כל הרבה. ומעניין, הצפיפות והתחרות עושות טוב לכולם. יהושע כבר מזמן מוסד ירושלמי מוכר, בדרך כלל מפוצץ בשעות השיא. תגיד, העובדה שאסף גרנית הוא שכן שלכם ממול, נציג לכם? לא, זה מצוין לנו, אנחנו שכנים טובים ואוהבים אותם, והעבודה עולה לכולנו, זה בסדר. זה מביא אנשים, אסף גרנית, גם לך. זה גם לנו, זה עושה, כן. אני ירושלמי, גדלתי בקטמון, וכנתי הרחוב הזה די מת עד לפני כמה שנים, וכן, יש לזה... פה כל מיני בריאיין, עוד בריאיין בהמשך הרחוב שנפתחים, ועוד מסעדות שמתחוות. ירושלים לקראת חצות, מקובל לחשוב שבשעה זו העיר סגורה וישנה. אז הנה הפתעה, זה ממש נכון. ירושלים, מה לעשות, הולכת לישון מוקדם. איפה מקום לסבר? יאי, אנשים צעירים. אפילו צעיר כמוני יכול להיות.